על מנת לשנות לחצים בסיפאפ יש ללחוץ על שני הכפתורים הימניים בו זמנית עד שמופיע המילה קלין. ברגע שמופיע המילה קלין לוחצים על הפלוס פעם ראשונה איפאפ, אחרי זה על המשולש פעם ראשונה זה המינימום, שנרצה להוריד עם החץ למטה אפשר להוריד ל5.5, 5, משולש נוסף לאיפוס, אחרי זה זה המקסימום שנרצה להוריד 15.5, 15, 14.5, משולש נוסף זה איפוץ. לאחר מכן נמשיך להריץ את הסיפאפ עד שמופיע המילה אוטו. המילה אוטו זה אם המכשיר יהיה אוטומט או לא אוטומט בשבת. כדי לבטל זה שיהיה על אוף, כדי להפעיל אותו צריך שיהיה און. ברגע שיהיה און משולש מפעיל ומריצים עוד ועוד. זהו.